אנחנו נמצאים בדף נ"ד עמוד א' למעלה. אומרת הגמרא, רחלים יוצאות כבולות. למדנו במשנה שרחלים, שזה הכבשים הנקבות, יכולות לצאת כבולות. שואלת הגמרא, מהי כבולות? מה זה הכבולות? זה שמחבלים עלייה שלהן למטה כדי שלא יעלו עליהם הזכרים. זאת אומרת, היו סוגרים את העלייה שלהם, קושרים אותה כלפי מטה, כדי שלא יזדווגו איתם הזכרים. שואלת הגמרא, מאי משמע דאי כבול לישנא דלא עביד פרא? ומאיפה נשמע שהמילה הזאת היא כבול, המשמעות שלה היא שזה לא עושה פירות, דיינו שהיא לא מתעברת, שהיא לא יולדת. דכתיב, מה הערים האלה אשר נתת לי אחי, ויקרא להן, או ויקרא אותן, ויקרא להם ארץ כבול עד היום הזה. שם כתוב אצל חירם מלך צור, ששלמה המלך בא לתת לו ערים, אז הוא אומר לשלמה המלך, איזה ערים נתתי לי? קרא להם ארץ כבול. מה זה ארץ כבול? הגמרא לומדת שזה ארץ לא טובה, לא איכותית, שלא עושה פירות. אז מכאן אנחנו לומדים שכבולות, הכוונה שזה מלשון כבול, קשור, שלא עושה פירות. אמר רב הונא, שהיו בה בני אדם שמחובלים בכסף וזהב. רב הונא אומר פירוש אחר, הוא אומר שהם היו אנשים שהיו עטופים בכסף וזהב. אז כבול זה לא מלשון שהוא לא עושה פירות, אלא כבול זה מלשון שהוא עטוף. אז גם פה עוטפים את הנקבה. אומרת הגמרא, אמר לרב היחי, היינו דכתיב, ולא ישרו בעיניו. מה הבעיה? למה לא ישרו בעיניו? בעיני חירם. מפני שמחובלים בכסף וזהב לא ישרו בעיניו. מה? הפוך, יש להם מלא כסף וזהב, זה טוב. אמר לאין, כן. למה? כיוון דעתירה ומפנקה, לא עביד דעבידתה. כיוון שזה אנשים עשירים שיש להם כסף, אז הם מפונקים, הם לא עובדים, ולכן לא ישרו בעיניו. רב נחמן בר יצחק אמר, ארץ חומטון הייתה. הארץ הזאת שרצה שלמה המלך לתת לחירם, זו הייתה ארץ עם הרבה מלח, עם אדמה מלחית. ומה עיקר אל הכבול? במסתרגיה בקרעה עד כבלה. זאת אומרת שמי שהיה, כיוון שזו הייתה ארץ עם מלח ובוץ, אז מי שהיה דורך בה, היה שוקע בתוך האדמה עד הפרק הראשון של הרגל שלו, לכן קראו לה כבול. אומרת הגמרא, ואמרי אינשי ארעה מקבלה דלא עבד פרא. אנשים היו קוראים לה, זה ארץ מקבלה. מה זה ארץ מקבלה? כמו ארץ שאתה שוקע בתוכה, שהיא ארץ תובענית, שלא עושה פירות. טוב, איך שיהיה, יש לנו שני פירושים שיכולים להסתדר עם כבולות של המשנה, או שזה מצד שזה לא עושה פירות, וגם אצלנו במשנה זה מדובר שקושרים את הכבשים האלה כדי שלא יעשו פירות, או שזה מלשון עטיפה, שהם עטופים. הלאה, אמרנו, הרחלים יוצאות כבולות כבונות, מהי כבונות, אומרת הגמרא, שמכבנין אותו למילת. מה זה מכבנין אותו? כלומר, אז הרחלים האלה, מי שהם היו תליות קטנות כאלה, היו קושרים אותם, עופים אותם, כדי לשמור על הצמר שלהם שלא יתלכלך, בגלל שהצמר, ברגע שהוא מתלכלך יותר מדי, הלכלוך כמה שתכבס אותו לא יוצא. וכבשים שהיו רוצים לעשות מהם כלי מילת, זה כלים מצמר חשוב, היו שומרים אותם מקטנות כדי שהצמר שלהם יישאר לבן. אמר רב ביבאי בר אביי, כצמר נקי בן יומו שמכבנין אותו למילת. כן, הם היו נראות כמו צמר בן יומו, זאת אומרת, כמו שהכבשה יוצאת ממעי אימה שהיא לבנה לגמרי, אנחנו כמובן מדברים בזנים שהם לבנים, מכיוון שגם בכבשים יש זנים חומים. אנחנו מדברים על הזנים הלבנים, אז בצעירותם הם ממש בהירים, ושומרים עליהם בצורה כזאת, כדי שיוכלו להשתמש בצמר שלהם לעשיית בגדים איכותיים. והעזים יוצאות צרורות. אומרת, מה זה צרורות? אמרנו שקושרים אותם, קושרים להם את כמין צרור כזה לסגור את הדדים שלהם, או לייבש, או כדי לקלוט את החלב. אז הגמרא אומרת, איתמה, רב אמר הלכה כרבי יהודה, ושמואל אמר, הלכה כרבי יוסי. הרי במשנה אנחנו ראינו שרבי יהודה אמר שהעזים יוצאים צרורות, ורבי יוסי אמר, תלוי, אם זה לייבש מותר, אבל לחלב אסור. נכון? זה דעת רבי יהודה, וסליחה, ורבי יוסי אוסר לגמרי. תנא קמא מתיר, רבי יוסי אוסר, ורבי יהודה מחלק. אז רב אומר, הלכה כרבי יהודה, ושמואל אמר, הלכה כרבי יוסי שאסור לגמרי. ויקדמת מילי אשמתא ואפי נפשי. רב אמר, לייבש מותר ולא לחלב. כמו מי זה? כמו רבי יהודה. ושמואל אמר, אחד זה ואחד זה אסור. כמו מי זה? רבי יוסי. כמו רבי יוסי. והיא קדמת נילה, אהה, ויש מי ששנה את זה על ככה. עזים יוצאות צרורות לייבש, אבל לא לחלב.
משום רבי יהודה בן בטרם, הוא כך הלכה, דהיינו שיוצאות היבש אבל הולך עליו, זה כמו מי? כמו רבי יהודה. רבי יהודה, טוב מאוד. אבל מי מפיס איזו ליבש ואיזו לחלב? מי יכול לדעת עכשיו מה הכוונה שלו? זה נראה אותו דבר, וכיוון שזה נראה אותו דבר, מתוך שאין מכירים אחד, אחד זה ואחד זה אסור. זה כמו שיטת מי, כמו שיטת רבי יוסי. אמר שמואל ואמר אלה, רב יהודה אמר שמואל, הלכה כי רבי יהודה בן בטרה, שאחד זה ואחד זה אסור. כי את הרבים, אמר רבי יהודה, הלכה כתנא קמא. זאת אומרת, יש לנו דעה שהלכה כמו תנא קמא אפילו, שמותר בשניהם. טוב, למעשה, אנחנו פוסקים להלכה כמו רבי יהודה, מכיוון שרב סובר כמוהו. יש לנו כלל בגמרא, שכל מחלוקות שיש בין רב לשמואל, הלכה כרב באיסורי, והלכה כשמואל בדיני. כלומר, אם מדובר בהלכות איסור ויתר, שבת, כשרות, נידה וכדומה, רב הוא הפוסק המכריע, כי הוא היה מומחה בזה. ואם מדובר בדיני ממונות, בבא קמא, בבא מציעא, בבא בתרא, כל הדינים הממונים בין אדם לחברו, וזה אנחנו אומרים הלכה כמו שמואל, שהוא היה מומחה גדול בדין. אומרת המשנה עליו, ובמה אינה יוצא? באיזה דברים בהמה לא יכולה לצאת? לא יצא גמל במטוטלת, אנחנו רואים בגמרא מה זה המטוטלת הזאת, אם מדובר על משהו שקשור לו מתחת לזנב שלו, כמו שזה היה כמו מרדעת, כמו ששמים על החמור, כיסוי כזה, כיסוי הוא שמים גם לגמל, ולא עקוד ולא רגול. עקוד ורגול זה סוג של קשירות שהיו קושרים את הרגליים של הגמל כדי שלא יברח. וכן כל שאר הבהמות. מה הבעיה? למה שלא יצא לו עקוד, לא עקוד ולא רגול? הגמרא תלמד אותנו בכל הדברים האלה שהחשש הוא שמא ייפול הדבר הזה והוא יבוא לטלטל את זה 400 ברשות הרבים. תזכרו, איסור טלטול של 400 ברשות הרבים זה איסור דאורייתא. כל הפרקים שאנחנו לומדים, במה בהמה יוצאה, במה אישה יוצאה, במה האיש יוצא, כל הדברים האלה זה דברים שבעצם חכמים באו וגזרו בדברים האלה. אסור לצאת, מכיוון שאני חושש, זאת אומרת, בוא נאמר ככה, זה מחולק לשתי קטגוריות, לשלוש קטגוריות. יש את משהו, לא נחשב כמו לבוש, זה נחשב כמו מסוי, וזה אסור, זה איסור דאורייתא, כן? זה אחד. יש את משהו אסור מדרבנן, כי באמת זה לבוש. ואם זה לבוש, אז לכאורה אין בעיה. כמו שבן אדם יכול לצאת בגוף שלא מותר לצאת לבוש, בן אדם לא יצא ערום לרחוב בשבת. אבל חכמים חששו שאולי זה ייפול לו, או שהוא יוציא את זה, או יעשה משהו ויטלטל את זה, גזרו עליו חכמים. זה דרבנן, שמה יבוא להוציא ולטלטל. בסדר? אז יש לנו דאורייתא מסעוי, יש לנו דרבנן שמה יבוא, ויש לנו דבר שלא חששו שהוא יבוא. להוציא את זה. זה בעצם השלוש קטגוריות המרכזיות שיש לנו, הן בבמי אישה, הן בבמי איש, והן בבמי בהמה. גם פה כשאנחנו מדברים על הגמל, מותר לי להוציא את הגמל שלי לרחוב, מותר לגמל שלי לצאת, אני לא מרכיב אותו, אני לא נותן לו לסחוב מסוים, אני נותן לו להסתובב ברחוב, הוא לא חייב להישאר. אבל ברגע שיש לי מצב של דבר, או שהוא מסוי, או שאני חושש שאולי זה ייפול, ואז אני אבוא לטלטל את זה, וזה חכמים באו ועשו. וזה סיטואציה פה של גמל. לא יקשור גמלים זה בזה וימשוך, אסור לקשור כמה גמלים יחד ולמשוך, אנחנו נראה בגמרא למה לא, אבל מכניס חבלים לתוך ידו, וימשוך ובלבד שלא יקחו. כלומר, הוא יכול לקחת 10 חבלים של 10 גמלים, להכניס אותם ליד אחת, ולסחוב את כולם. לא לקשור גמל אחרי גמל אחרי גמל, כמו שהיו עושים פעם בשיירות, אבל כולם ביחד מותר ובלבד שלא יקרוך, אנחנו נראה בגמרא את הדם. מה נפקמינה? אם הם כאילו אחד אחרי שני, מה... תכף נראה בגמרא למה, מה ההבדל בינם. אומרת הגמרא תנא, לא יצא הגמל, אסור לצאת עם גמל, כשהגמל יוצא עם מטוטלת הקשורה לו בזנבו, אבל יוצא הוא במטוטלת הקשורה לו בזנבו ובחותרתו, כלומר אם זה קשור רק בזנב, המטוטלת הזאת, זה אסור, מכיוון ששם אני חושש שזה ייפול, אבל אם זה קשור בזנה ובחטוטרת שלו, דיינו בגיבנת שלו, אז בזה אין חשש. אמר רבא בר אבונה, יוצא הגמל במטוטלת הקשורה לה בשיליתה. כלומר, אם זה קשור לשיליה שלה, אז אנחנו לא חוששים. למה? אז רש"י מביא שתי פירושים. פירוש אחד, שזה כואב לה, אם זה ייפול, ולכן הוא קושר את זה בצורה טובה שלא ייפול, זה פירוש אחד. ופירוש שני, הוא אומר שבכלל כל המטוטלת הזאת,
זה כמין קרית כזאת, היא מלאה בחתיכות של צמר, שהמטרה זה שהגב של הגמל לא יישרט. ולכן כשמדובר בדבר שקשור בזנב בלבד, עוד פעם אני חושש שהוא ייפול. אבל אם זה קשור בשלייתה, שהוא יודע שזה עדין עכשיו, שהנעקה הזו צריכה להמליט, אז הוא נזהר בזה יותר, ולכן אין לי חשש, הוא יקשור את זה טוב כדי שלא ייפול. לא עקוד ולא רגול, אמרנו, שאסור להם לצאת. אמרת הגמרא, מה זה עקוד ורגול? אמר רבי יהודה, עקוד, עקידת יד ורגל, כיצחק בן אברהם. רגול, שלא יחוף ידו על גבי זרועו ויקשור. כלומר, הם היו להם גמלים, פחדים שהגמלים יברחו להם, יכולים פתאום לרוץ לברוח. מה היו עושים? היו קושרים להם את היד עם הרגל. יש, פעם ראיתי חמורים ככה שהערבים קושרים אותם, קושרים להם את הרגל הקדמית, עם הרגל הקדמית הימנית עם הרגל האחורית השמאלית. ואז אתה רואה אותו מדדה ככה, הוא לא יכול לרוץ מהר מכיוון שהוא קשור עם הרגליים. אז הם היו קושרים יד עם רגל, אני לא יודע אם זה אותו יד או באלכסון, אבל על כל פנים, ככה היו קושרים אותם. למה זה נקרא עקוד? כמו שאברהם אבינו, עקד את יצחק, קשר לו את הידיים לרגליים, כדי שלא יזוז. ורגול, אם שמתם לב, הגמלים, הרגל שלהם, יש להם כמו כף רגל, גם בתחתית הרגל, וגם פה, גם במרפק. כשהגמל יושב, הוא מצליח לשבת גם על זה. יש לו שתי צורות ישיבה. אז הם היו לפעמים לוקחים את שתיהם וקושרים אותם אחד לשני, כדי שלא יברח. הוא צריך רק לשבת. לא יוכל לקום וללכת, כי לשבת על זה הוא יכול, אבל הוא לא יכול לברוח. אז זה נקרא רגול. מיטיב, מקשה הגמרא, עקוד זה שתי ידיים ושתי רגליים. רגול שלא יחוף ידו על גבי זרוע ויקשור. זאת אומרת שעקוד זה שתי הידיים ושתי רגליים. אומרת הגמרא, הוא דאמר, כי איתנה דתניא, עקוד עקידת יד ורגל, או שתי ידיים ושתי רגליים. רגול שלא יחוף ידו על גבי זרוע ויקשור. ותגמר בקטי לא דמי, למה? בשלמה רישה וסייפה הניחה, מציאתה קשיה, מה קשה לו מהמציאתה? אם אתה אומר, רק רגע אחד, כן, זאת אומרת, הרגול של הברייתא זה כמו הרגול של המשנה. העקוד של המשנה, העקוד של המשנה זה יד ורגל, ושל הברייתא זה שני ידיים ושתי רגליים. אז הגמרא שואלת, איך ייתכן? או שזה שני ידיים ושני רגליים, או שזה יד ורגל. אז אומרת הגמרא, אלא הוא דאמר כי הייתה נעקוד, עקידת יד ורגל. כמו שאמרנו בברייתא הראשונה, יצחק בן אברהם, רגול שלא יחוף ידו על זרועו ויקשור. בסדר? למה זה יותר מסתדר לנו? מכיוון שכאן אנחנו מוצאים אסמכתה. אסמכתה לעקדה הזאת אצל יצחק בן אברהם, שזה נקרא כך. מה שאין כן, כשהוא אומר שזה שתי ידיים ושתי רגליים, אז זה לא דומה למה שרבי יהודה אומר לנו פה למעלה. ולא יקשור גמלים. מה הייתה מה? למה אסור לקשור אותם? אחד אחרי השני. למה אם כולם ביד אחת, שאלת רבי דוד מקודם, כולם ביד אחת מותר ואחד אחרי השני אסור? אומרת הגמרא מרב אשי, משום דמך זה כמאן דאזיל לכם, וכשהוא קושר אותם בשיירה כזאת, זה נראה כאילו לוקח אותם לשוק על מנת למכור אותם. וזה חששו חכמים מפני מראית העין. אז יש עוד איסור שאנחנו נוסיף על מה שהרב אמר, זה גם את המראית העין, גם רואים שהמראית העין משפיע גם. אבל פה לא מדובר בטלטול, פה לא מדובר שקשור אליהם משהו, כולם קשורים עם חבל, רק במקום לקשור אותם אחד לשני, קח את כולם ביחד. אבל מכניס, הוא יכול להכניס את כולם ליד אחת ולקחת. אמר רב אשי לא שנו אלא לעניין כלאיים. פה, מה שאמרנו, שהוא יכול להכניס את כולם ליד אחת, אבל שלא יקרוך, שלא יקשור אותם יחד, זה לא מצד שבת, זה רק מדין כלאיים. שואלת הגמרא כלאיים, דמאי, ומי יש פה איסור כלאיים? אלא אם הכלאיים דאדם, עם הבעיה זה. שכאילו, כשהוא קושר את זה אליו, כאילו הוא ביחד איתם יחד. אז כמו שאסור ללכת עם שור וחמור, לחרוש עם שור וחמור יחד, אז גם יהיה אסור לבן אדם ביחד עם גמלים. שואלת הגמרא, הרי זמנו מפרש במשנה שמותר, ואתנן, אדם מותר עם כולם לחרוש ולמשוך. וכתוב פרש,
כל מה שעשו זה לחרוש עם שור וחמור, עם שני בעלי חיים שונים. אבל אם בן אדם רוצה ללכת עם החמור שלו ולחרוש או עם השור, אין שום בעיה, מכיוון שהוא אדם ברדף, התורה לא אסרה את זה. זאת אומרת, הגמרא, לא, לא, לא מדובר פה על איסור של כלאיים של חרישה, אלא מדובר פה על כלאיים דחבלים. אני חושב שהחבלים האלה, יש חבלים שהם עשויים מצמר, ויש חבלים שהם עשויים מפשטן, וכשבו לקשור אותם יחד, אז זה איסור של שעטנז, זה עוד סוג של כלאיים. אומרת הגמרא, והתניא, וכך למדנו גם בברייתא. התוכף דחיפה אחת אינו חיבור, אינו חיבור. סליחה, אז הגמרא שואלת שאלה. הגמרא אומרת, גם אם אתה אומר שהוא קושר אותם, הרי זה לא נחשב חיבור. ואם כן, גם פה אם הוא קושר אותם קשירה אחת, זה לא נחשב חיבור עדיין, אז אין בזה איסור כלאיים. אז גם אם יש חבל אחד שהוא מצמר, וחבל אחד שהוא מפשטן, לכאורה אין בעיה. אומרת הגמרא, רצת הגמרא, לעולם כלאיים דחבלים. באמת הבעיה זה כלאיים של החבלים. ובאחי כמה הוא בלבד, שלא יקרוך ויקשור, לא מדובר פה על קשר אחד בלבד, אלא מדובר על סיבוב וקשר. ברגע שהוא קורך את זה, ואז הוא קושר, זה נחשב כמו שתי דחיפות. בשתי דחיפות יש בזה איסור של כלאיים. אומרת הגמרא, אמר שמואל, הוא בלבד שלא יצא חבל מתחת ידו טפח. צריך להיזהר, חוץ מהבעיה של כלאיים, גם כן צריך שכשהוא מחזיק את החבלים ביד שלו, שהחבלים למטה לא ייצאו מתחת ליד שלו שיעור של טפח. אומרת הגמרא, והתנא דבי שמואל טפחיים, הרי בתנא דבי שמואל אנחנו למדנו שאסור שיצא טפחיים. מה הבעיה שיצא טפח, שיצא טפחיים, שיצא ארבע טפחים? ברגע שאתה מחזיק את החבלים, אם אתה מחזיק את סוף החבל, וזה מחובר לגמל, כולם אומרים שזה החבל, אבל ברגע שזה יוצא מפה שיעור של טפח או שיעור של טפחיים, תלוי לדעת מי, זה נראה כאילו הוא מחזיק את החבלים של הגמלים, וחוץ מזה הוא מטלטל פה עוד חבל. לא שמים, כאילו לא, אנשים לא חושבים שזה אותו חבל שמחובר מפה לגמל, אלא דנים את זה כשני חבלים שונים. לכן הם נחלטים, זה דווקא שיעור של טפח יוצא של טפחיים. אומרת הגמרא, ותנא דבי שמואל טפחיים. אז אומרת הגמרא, שמואל, הלכה למעשה אתה להשמועינה. הוא בא להשמיע לנו הלכה. זאת אומרת, באמת, האיסור הוא איסור של טפחיים, אבל כדי שאדם לא יגיע לזה, אז הוא אמר שהוא של טפח. אומרת הגמרא, והתניא, הוא בלבד שיגביע מן הקרקע טפח. משמע, שכל מה שצריך, שזה רק יהיה גבוה מהרצפה, שיעור של טפח. כלומר שחבל יכול להשתלשל לו מהיד, העיקר שלא יגיע טפח לאדמה. ואם כן, משמע שיכול שיצא מהיד שלו כמה שהוא רוצה. אז איך אתה אומר לי שאסור שיצא יותר מטפח? אז אומרת הגמרא, לא הבנת. מהיד שלו, לצאת מהיד שלו מותר שיצא עד טפח. אבל עכשיו מצד אחד יוצא. מצד שני זה החבל שמחובר לגמל. חבל שמחובר לגמל בדרך כלל יש לו בטן, נכון? אלא אם כן הוא מושך אותו בכוח. אבל אם הוא לא מושך אותו, הוא מחזיק את החבל, אז נוצר בטן כזאת בחבל. זאת אומרת, הבטן הזאת צריך שהתחתית שלה לא תגיע שיעור של טפח מהרצפה. למה? כי אם היא תגיע שיעור של טפח מהרצפה, בן אדם שנמצא רחוק, הוא רואה את החבל הזה יורד מהגמל על הרצפה, הוא רואה את הבן אדם הזה חבל יורד על הרצפה, עכשיו שהוא סוחף חבל אחר. כל זה בעיה של מרית עין של טלטול. כאמור, זה לא איסור מדאורייתא, זה רק גזירת רבנן, שלא יבואו אנשים לטעות ולחשוב שהאיש הזה עושה איסור. אבל רב, למה זה, אז אם זה הבעיה של כלאיים, זה אומר שזה אסור כל השבוע, זה לא אסור רק שבת, למה הם שמו את זה? הדין הזה לא אסור דווקא בשבת, הוא אסור כל השבוע. כשאנחנו מדברים על איסור כלאיים, הספר של המשנה, זה לא דווקא בשבת. אז למה הם שמו את זה במשנה שקשורה שבמה יוצא? הוא כבר מדבר במשנה על גמלים, שהוא מוציא גמלים, אז הוא כבר הכניס קודים של זה. תסתכל ברמב״ם, אחד. רק רגע אחד. לא, דווקא כאן הוא לא מציין את זה, מעניין. חשבתי שהוא יציין פה את הרמב״ם בהלכות
הלכות קילה, הוא מביא לגבי אדם ולגבי דחיפה אחת או שתי דחיפות, אבל לגבי גמל הוא לא מביא את זה. מעניין. מעניין למה, צריך לעיין בזה. על כל פנים, מה שכתוב, הוא בלבד שלא יקרוך, הגמרא למדה שזה רק מצד בעיה של כליים. כן? רק מצד בעיה של כליים. ואם זה בעיה של כליים, אז אני אגיד לך למה באמצע השבוע אין כל כך את הבעיה הזאת. כי באמצע השבוע הוא לא ייקח את כולם ביד אחת, הוא יקשור גמל לגמל, כמו שעושים בדרך כלל. אבל בשבת שאסור לקשור גמל לגמל, בגלל שזה נראה כאילו אזיל לחינגה, אז הוא לא קחת מאחד, אז הגמרא מזהירה. טוב, נמשיך הלאה. אומרת המשנה, אין חמור יוצא במרדעת בזמן שאינה קשורה לו. מה שאנחנו למדנו למעלה במשנה, שחמר יכול לצאת במרדעת, זה רק אם היא קשורה. אבל אם היא לא קשורה לו, אסור. ולא בזוג, אסור לו לצאת עם הפעמון, אף על פי שהוא פקוק, למרות שהוא שם שם איזשהו צמר שמונע את העינבל שלו מלנקוש בפעמון, בכל זאת אסור, מכיוון שמי שרואה אותו חושב שהוא לוקח אותו לשוק למכור אותו. ולא בסולם שבצוואר, או סולם, מין סולם כזה לתפוס את הצוואר למעלה כדי שלא יתכופף, או שלא יפצע את עצמו, או שלא יאכל במקום שלא צריך, ולא ברצועה שברגלו, וגם כן הייתה איזושהי רצועה שהוא רגילים לקשור לחמור, ואין התרנגולים יוצאים בחוטין, ולא ברצועה שברגליהם. תרנגולים גם כן, מה שהיו קושרים להם, סוגים של חוטין, או רצועה ברגליהם, או כדי שלא יקפצו יותר מדי, או כדי לסמן אותם, אסור לצאת עם זה בשבת. ואין הזכרים יוצאים בעגלה שתחת העלייה שלהם. הזכרים היו שמים בעלייה, בעלייה האחורית, כדי שלא תחוות כל הזמן בכל המקומות שמטפסים, כמין העגלה כזו שתשמור אותם, כי בסופו של דבר העלייה הזאת היא גם מעלה בצמר למעלה טוב, וגם העלייה עצמה היה בשר שומן משובח. ואין הרחלים יוצאות חנונות. אסור הרחלים לצאת חנונות, אנחנו נראה בגמרא מה זה החנונות האלה, ואין העגל יוצא בגימון, העגל אסור לו לצאת עם גימון ולא פרה באור הקופר, אור הקופר, הגמרא אומרת, זה סוג של שרץ, שבעל חיים שהוא שמים לה ליד הדדים שלה, כדי שכל מי שבא, היו נצמדים לכל מיני עלוקות, או כל מיני בעלי חיים טפילים כאלה, אז השרץ הזה היה עוקץ אותם ועוזבים אותם. ולא ברצועה שבין קרני, אסור לפרה לצאת עם רצועה שקשורה לבין הקרניים שלה. פרתו של רבי אלעזר בן עזריה הייתה יוצאת ברצועה שבין קרניה, שלא ברצון חכמים. חכמים חלקו על רבי אלעזר בן עזריה וסברו שמה שהוא עושה זה דבר אסור. אומרת הגמרא, מה היא טעמה? למה חמור לא יוצא במרדעת שלו? כשהוא רק ידע מרן, אנחנו חושבים שזה ייפול, הוא יבוא לטלטל את זה. ולא בזוג אף על פי שהוא פקוק, למה? מפני שהוא מדמיך זה כמעט דזיל לחינגה, זה נראה כאילו לוקח אותו למחירה. ולא בסולם שבצווארו אמר אבונה בי לועה. מה זה בי לועה? הסולם הזה נמצא לו על הלועה, על הצוואר שלו. למה? דלה לאחד אית למכה, דלה אדר חייך, ומישהו נפצע בצוואר, אז היו שמים לו את הסולם הזה, כמו שהיום אנשים שיש להם צליפת שוט, שמים להם כמו צמר כזה שחזיק להם, ספוק כזה שחזיק להם את הראש, גם הוא כדי שלא יבוא להזיז את הראש שלו ויחכך את המכה, הוא שמים לו את זה כדי לתפוס את הראש שלו. אומרת הגמרא עליו, ולא ברצועה שברגלו, למה דאב דלי לגזרה, היו עושים את הרצועה הזאת, כדי לקצר את הפסיעות שלה, כדי שלא יחוות את החמור ברגליים, שלא היה לפעמים איזה פצע, והוא כל פעם שהוא הולך נותן מכה והוא פוצע יותר, אז היו פושרים אותו כדי שילך עם פסיעות קטנות, כדי שלא יפצע את עצמו. ואין התרנגולים יוצאים בחוטים, בשביל מה יש להם את החוטים האלה? אומרת הגמרא, דאב דלי לסימנה, כי איך ידלו להתחלף, עושים את זה לתרנגולים לסימן, כדי שלא יבואו להתחלף להם. ולא ברצועה, אסור להם לצאת ברצועה, דאב דלי, כי איך ידלו להתברומנה, קושרים להם את זה כדי שלא יקפצו יותר מדי, שלא ישברו את הכלים. ואין הזכרים יוצאים בעגלה, כי איך ידלו לחמת עלייתה. למה היו שמים את העגלה הזאת? כדי שהעלייה שלהם, עלייה הזאת, לא תתפצע, לא תחוות כל הזמן בסלעים שמטפסים עליהם ותארס. אין הרחלים יוצאות חנונות, יתיב רב אחא באולה כמד רב חסדה, ויתיב כמר בשעה שגוזזים אותם, תומנין לה עזק בשמן, ומניחין לה על פדחתה כדי שלא תצטנד. זאת אומרת, הכבשים, הצמר, בסופו של דבר שומר להם על חום הגוף. שומר להם על חום הגוף. עכשיו, ברגע שאתה בא ואתה גוזז להם את הצמר, זה כמו בן אדם שאתה מוציא אותו החוצה בחורף בלי בגדים. יכולות להתקרר, יכולות להינזק ולמות. לכן, מה היו עושים להם? היו
לוקחים איזה עזק, איזה בד, והם מטבילים אותו בשמן, ומניחים אותו עליהם. למה? הצמר גפן הזה? למה? כדי שיהיה לה קצת חם, עד שהצמר שלה יתחיל לחזור ולצמוח מחדש. אמר לרב חסדא, אם כן עשית, מור עוקבה, מה אתה אומר? עושים לכבשה הזאת את כל הפינוקים האלה, צמר גפן עם שמן, זה מור עוקבה, שהוא היה מחשובי חכמי ישראל, היו מפנקים אותו ככה, אבל זה כבש, על מה אתה מדבר? אלא עתיב רב פאפה ברשמול כמד הרב חסדה, ועתיב יקמר בשעה שקורעת ללד, שאתה אישה צריכה ללדת, תומנים לה שני עזקים של שמן, ומניחים לה אחד על פדחתה ואחד על הרחם, כדי שתתחמם. אז זאת אומרת, זה דבר שהיו עושים את זה כשהייתה צריכה ללדת. שאז עושים את זה בשביל שהיא תוכל ללדת בצורה טובה, כדי שהוא ירוויח ולדות. לא שהוא דואג עכשיו לכבשה, אלא הוא דואג לוולדות שלו. אמר לרב נחמן, מה זה משנה? תכלס, אתה מתייחס אליה בצורה מיוחדת. אם כן, עשיתה, ילתה, עושה אותה כמו ילתה אשתי, אומר רב נחמן, שאתה דואג לה, מטפל בה בכבשה הזאת, אתה שם שם לה עזקים של שמן. אלא אמר רב הונה, עץ אחד יש בקרחי הים וחנון שמו. יש איזה סוג של עץ שקוראים לו חנון. ומה טיבו? הוא מבין כסם ומניחין לה בחותמה, כדי שתתעטש ויפלו דרני ראש הכבשים, הרבה פעמים נכנסים להם דרך האף כל מיני תולעים. נכנסים להם לתוך הגוף, מתחילים לאכול אותם, וזה גורם להם צער גדול. אז מה עושים? כשרואים כבש מתחילה להשתגע בגלל התולעים האלה, לוקחים את הכסם הזה, מכניסים אותה בתוך הנחיריים. כנראה שהוא דק מאוד, ואולי יש בו איזשהו חומר או משהו, זה גורם לה להתעטש. רגע שהיא מתעטשת, כל התולעים שנמצאים לה בתוך האף בפנים, עפים החוצה מההדף של היתוש. זה אומר, מניחים לה בחותמה כדי שתתעטש ויפלו דרני ראשה, כל התולעים שנמצאים לבוא. שואלת הגמרא, יחי זכרים נמי, גם זכרים תעשה להם את זה, למה רק אתה אומר לי רחלים, רחלים זה נקבות. אומרת הגמרא, זכרים כיוון דמנג חי, בעדד הם ממילא נפלן. הזכרים כיוון שהם נוגחים אחד את השני כל הזמן, אז ממילא התולעים האלה נופלים, אז הם לא צריכים את זה, אבל הנקבות שלא נוגחות, צריך להכניס לה את הקסם הזה כדי שהיא תתעטש ותוציא אותה. אומרת הגמרא, שמעון נזירה אמר, קיסמה דריתמה. שמעון נזירה, הוא אומר לא, מדובר פה על קסם של רוטם. אז אומרת הגמרא, בישלם, ואת זה היו עושים גם כן, לאותו עיקרון של הוצאת אותם התולעים. אז הוא אומר שזה נקרא קיסמה דריתמה, והוא אמר שזה נקרא חנון. אז אומרת הגמרא, בישלם, דרבונה דקטני חנונות, אני מבין, מאיפה הגיעה המילה חנונות, אלא לרבנאי, מהי חנונות? אז הוא אומר, דרדין אלו מילתא דמרחה מעלי, וזה מלשון חנון ורחום. זאת אומרת, עושים להם משהו מכיוון שאנחנו מרחמים עליהם, לא רוצים שהם יסבלו עם הדרנה האלה, עם התולעים האלה בראש, אז עושים להם כל מיני דברים כדי להקל עליהם את סבלם. בן העגל יוצא בגימון, שואלת הגמרא, מהי העגל בגימון? אמר רב הונא בר נירא. בר נירא זה גם כן סוג של סולם כזה שהיו שמים לעגל כדי לתפוס את הצוואר שלו להתכופף. שואלת הגמרא, מאי משמע דאי גימון נשנה דמי כפו, מאיפה נשמע שזה לשון של התכופפות הגימון הזה? כי בכתיב, הלחוף כאגמון ראשו. כתוב שם בנביא ישעיהו, הלחוף כאגמון ראשו ושק ואפר יציע. אז אגמון שהוא מדבר, זה העגל הזה שהוא מתכופף עם הראש שלו. ככה הגמרא לומדת. ולא פרה באור הקופה, אומרת הגמרא דעבדלה, יחי דלא למצאו היאלה, עושים לה את זה כדי שלא יבואו עלוקות וימצצו לה מהחלב שלה, לכן שמים לה שם את השרץ הזה שהוא מבריח אותה. ולא ברצועה שבן קרניה, שואלת הגמרא, תלוי, למה אתה אומר שזה אסור? אי לרב, בן לנוי בן לשמר אסור, אי לשמואל לנוי אסור לשמר, מותר. זה לא שזה אסור לגמרי, תלוי, אם זה עשוי לשמר, לדעת שמואל זה מותר. אבל לנוי גם לפי דעתו זה אסור, ולפי רב, בין לשמר, בין לנוי, ושניהם זה אסור. פרתו של רבי אלעזר בן עזריה, אומרת הגמרא, ואחד הפרה אביה להם, רבי אלעזר בן עזריה, הייתה לו פרה אחת, ואמרי לעם רבי דאמר רב, תריסר אלפי עגליה ומעשר רבי אלעזר בן עזריה מעדרי כל שתה ושתה. הוא היה מעשר 12,000 ראשי בקר, הוא היה מעשר כל שנה. אם הוא היה מעשר 12,000, זה אומר שכמה היו לו? 120,000 ראשי בקר. אתם יודעים מה זה 120,000 ראשי בקר? זה כמות מטורפת.
אז מה אתה אומר לי, פרתו, יש לו פרה אחת, יש לו אלפי פרות. אומרת הגמרא, תנא, לא שלו הייתה, אלא של שכנתו הייתה. באמת זה לא שלו, זה היה לה שכנה שלו. הייתה לו שכנה שהיה לה פרה אחת, והיא הייתה מוציאה אותה עם, עם הרצוע הזאת. אז מה אתה רוצה מרבי עזר המסכן? מה זה קשור אליו? אומרת הגמרא, ומתוך שלא מחבא, נקראת על שמו, כיוון שהוא לא מחבא, הוא לא אמר לה, גבירתי, תיזהרי, אסור לך להוציא אותי עם הפרה ככה, זה טלטול, לא אמר לה כלום, אז כיוון שהוא לא מחבא, קראו את זה במשנה על שמו. אומרת הגמרא, רב ורבי חנינה ורבי יוחנן ורב חביב, ארבעת המוראים האלה, מתנו בכול סדר מועד, כל כי היזוגה חילופה. כן, היה להם כל מיני שמות, מסורות שכל מיני מחלוקות כדי לזכור מי אמר מה, אז היה להם חילוף כזה. חילופי רבי יוחנן הוא מאייל רבי יונתן. כל מקום שהיה כתוב רבי יוחנן, הם היו מחליפים את זה ברבי יונתן. ומה הוא אומר? אותו רבי יונתן. כל מי שאפשר לו למחות לאנשי ביתו ולא מיכה, נתפס על אנשי ביתו. אם יש לו בני הבית שהם עושים דברים לא כהוגן, והוא לא מוחה בהם, הוא ישלם על זה גם כן, הוא אשם בזה גם כן. כל מי באנשי עירו, נתפס על אנשי עירו. אם יש לו אפשרות להשפיע על כל העיר שלו, והוא לא משפיע, הוא יתפס עליהם, הוא ידון על זה. בכל העולם כולו, נתפס על כל העולם כולו. אם יש לו כוח שהקדוש ברוך הוא חנן אותו, כדי שישפיע על כל העולם, והוא לא משפיע, הוא גם על זה יצטרך לתת את הדין. אמר רב פאפה, ואני דבי רש גלותה, אלו השומרים, החיילים שהיו לרש הגולה, נתפסו עם כולי אלמה, הם עם כל העולם, למה? מכיוון שבטור הפקידים של ראש הגולה יש להם סמכות לכפות אנשים, בזמנו ראש הגולה היה לו תפקיד, היה לו פוזיציה מאוד חזקה מהשלטון הוא המקבל, שיכול לעשות מה שהוא רוצה, מי שמתנהג לא לפי רוחו, יכולים לסתור לבית ספר, אז אם אתם האנשים שהחיים, יש לכם יכולת לכפות את כולם, לעשות את רצון השם, למה אתם לא עושים את זה? כי עד אמר רבי חנינא, מה ידכתיב? השם במשפט יבוא עם זקני עמו ושריו. מה זה השם במשפט יבוא עם זקני עמו ושריו? אם שרים חטאו, זקנים מה חטאו? הזקנים זה הסנהדרין, וכי עליהם אפשר לומר שהם חטאו. על השרים אני יכול להבין, אבל מה תאמר על הזקנים? אלא הם על זקנים שלא מחו בשרים, מכיוון שהם לא מחו בהם שלא יעשו איסורים, אז זה נידון כאילו הם עשו את זה, והם מתחייבים גם על זה. ברוך ה' לעולם.